אתם זוכרים ודאי שפעם שעברה דיברנו בהרחבה על כך שהתפקיד הראשון של האדם כדי לזכות בדין זה קודם כל להבחן, לדעת בדיוק מי אני, מה אני, מה המצב שלי, להבין שיש לי משהו לתקן. אתם יודעים, המודעות היא אולי בסיס לכל תיקון, הדיאגנוזה היא אולי היסוד לכל ריפוי, ריפוי הגוף וריפוי הנפש ותיקון פיזי ותיקון רוחני. אני רוצה היום לספר לכם את סיפורו של אלעזר בן דורדיא, שהפך להיות רבי אלעזר בן דורדיא, שהיה רחוק מאוד מתורה, והפך להיות קרוב מאוד להשם יתברך. הוא עשה את זה בתהליך מרתק. אני אומר לכם את המדרש, אני אשלב בו את דברי המפרשים, ונגיע, אני חושב, למסקנות אישיות מאוד מובהקות ומאוד ברורות, וכך היה המעשה. אלעזר בן דורדיא היה רשע שלא היה כדוגמתו בכל העולם כולו. לא הייתה עבירה אחת או סוג של עבירה שאלעזר בן דורדיא לא עבר. אם הוא היה יודע שיש באיזשהו מקום עבירה שהוא עדיין לא עבר אותה, היה הולך ומתאמץ במאמץ קיצוני כדי להגיע לאותה עבירה. פעם אחת נאמר לו, אלעזר בן דורדיא, תדע שיש באיזשהו מקום בעולם עבירה שאתה עדיין לא עברת. והוא כל כולו התלהב, וואו, עבירה שלא עברתי, אני רוצה לעבור אותה. מה עשה? לקח כיס מלא דינרים, הלך ועבר לפני ימים ונהרות, כדי להגיע לאותו מקום. המפרשים מסבירים שהוא התנהג בדיוק, בדיוק כמו רבי עקיבא. כלומר, בדיוק הפוך מרבי עקיבא. כלומר, בדיוק כמו שרבי עקיבא נהג רוחנית לטובה, הוא נהג חומרנית לשלילה. רבי עקיבא קיים את אהבת השם בכל לבבו, ובכל נפשו, ובכל מאודו. אלעזר בן דורדיא עבר את העבירה בכל לבבו, ובכל נפשו, ובכל מאודו. אלעזר בן דורדיא אהב את העבירה בכל לבבו, דהיינו בכל יצריו, יצר טוב, יצר רע. אני מחשבן, איפה יש עוד עבירות? אני מתאמץ כל כולי, אני משקיע את כל האינטלקט, את כל היכולות המנטליות והפיזיות והנפשיות, לעבור עוד עבירה אחת. אלעזר בן דורדיא לקח כיס מלא כסף, ובכל מאודיך, אומרים חכמים, בכל ממונך, ובכל נפשך הוא חצה ימים ונערות, אפילו נוטל את נפשך. ממש אהב את העבירה בכל לבבו, בכל נפשו ובכל מאודו. אבל פעם אחת כשהוא הגיע לאותה עבירה, נאמרה לו אמירה שכדי לדמות את מה שנאמר לו, אני אומר את המשל הבא. אמרו לו כך, כמו שהאוויר הזה שיצא מהפה עכשיו, איננו חוזר למקומו, אלעזר בן דורדיא, לא יכול לחזור בתשובה, כי לא יקבלו אותו. אלעזר בן דורדיא שמע והזדעזע, ואמר, כך אומרים לי, אני אראה לאחרים ואראה לעצמי שאני יכול לחזור בתשובה. אתם יודעים שלא פעם ולא פעמיים, ידידיי, האדם שומע איזה משפט, והוא אומר לעצמו, אופס, זה מדבר אליי. זה בדיוק מה שאני הייתי צריך לשמוע. מישהו כתב שיכול להיות שהאמירה הזו שאותו אדם שמע, ולדוגמה, הוא היה בהרצאה, הוא שמע מרצה שדיבר למאה אנשים, אבל המשפט הזה היה נראה לו שמדבר בדיוק אליו, והוא כל כך התלהב, כי הוא הרגיש שמדברים אליו. יכול להיות שהאמירה הזאת היא כמו בת קול מן השמיים? כלומר, כאילו הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, כביכול שלחנו את המסר דרך אותו מרצה? יכול להיות שהאמירה הזאת יכולה להאיר את דרכו, ולהאיר את ליבו, ולעורר את כל כולו, לתקן את דרכיו? יש אנשים שיתעוררו ויאמרו, וואו, זה כל כך נכון. אז אולי מעבירים לי מסר, אני אחד מתוך מאה, אבל אני בן יחיד של הקדוש ברוך הוא, על זה גם נאריך בלי נדר בהרצאה שלמה. זאת אומרת, אם מדברים אליי, אז אני חייב לשים לב, חייב להתבונן, חייב להתעורר. יש אנשים שמתעלמים. יש עד היום בחורים ששנים רבות אחרי שהם היו איתי בסמינר של ערכים, הם רואים אותי ברחוב, הם כבר שומרי תורה, והם אומרים לי, הרב, היה משפט אחד שאותי תפס. יש לי כל מיני משפטים כאלה שאני חוזר עליהם, ואני מנסה לחדד אותם ולחדור איתם מליבו של האדם. היה בחור שאמר לי, הרב, אתה זוכר שאתה אמרת באחת ההרצאות, לעבור עבירות זה כיף, אבל להתגבר על עבירות זה יותר כיף. דיברתי עם החבר בשפה שלהם, לעבור עבירות זה מהנה, אבל להתגבר על עבירות זה יותר מהנה, כי לעבור עבירה זאת הנאה לטווח הקצר, ולהתגבר על עבירה זאת הנאה לטווח הארוך. לעבור עבירה זאת אולי הנאה לגוף, אבל להתגבר על עבירה זאת הנאה לנפש ולנשמה ולרוח ולכוחות שיש בי
וזה מחזק את האמון שיש לי בעצמי. אמר לי אותו בחור, מהמשפט הזה אני חזרתי בתשובה, מהמשפט הזה אני התעוררתי, המשפט הזה הוא זה שיבעיר בליבי את האש הגדולה. אלעזר בן דורדאי הידידי שמע את המשפט הזה ואמר, אם כך צריך לעשות צעד. מה עשה? הוא כנראה באמת הבין שמצבו לא טוב. הוא כנראה באמת הבין שהתהליך שלו לחזרה בתשובה יהיה מאוד מאוד מורכב. ואל תשכחו, חזרה בתשובה איננה אמירה רק כלפי אדם שאינו דתי, שהופך להיות דתי. אלא כל אדם במקום שבו הוא נמצא, חייב לעלות למעלה, חייב להשתנות, חייב להתקדם. שאם לא כן, חודש אלול לא קשור אל שומר תורה. ולמרבה ההפתעה אנחנו רואים שדווקא שומר תורה מתחבר לחודש אלול מאוד. ויש אנשים לא מעטים שעבורם חודש אלול אינו, אלא ספטמבר. דבר מעניין כשעצמו. מעניין מאוד שדווקא אותו אדם שמחובר לחיים רוחניים, מנסה להיות מחובר עוד יותר, ואותו אדם שמחובר פחות לחיים רוחניים, מתרחק מהם או לא מתקרב אליהם, או לא מבין שזה מדבר בכלל אליו. אולי הוא לא קלט את מה שהעבירו לאלעזר בן דורדאיה. אלעזר בן דורדאיה עשה מעשה. הוא הלך ופנה אל כל מיני גורמים, שונים ומעניינים, מגוונים וחדשניים. הוא פנה אליהם ואמר להם, חבר'ה, אני רוצה לחזור בתשובה, אתם מוכנים לעזור לי? הוא חשב שהוא לא יכול לבד. אומר המדרש, הוא פנה להרים ולגבעות, ואמר להם, הרים וגבעות בקשו עליי רחמים והעומק. אתם רבים, אתם בכל העולם כולו, אתם חזקים, אתם יציבים, אתם איתנים. ומי אני? אדם ילוד אישה, קרוץ מחומר, אז תעזרו לי. אמרו לו, אז הוא אמר להם, בקשו עליי רחמים, אז הם ענו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו, שנאמר כי ההרים ימושו, והגבעות תמותנה. כלומר, אנחנו נגמרים, אתה יהודי. יהודי, אמר מרק טוויין, הוא סמל הנצח, אז אתה נצחי. אז הוא פנה אל השמיים והארץ, אמר להם, בקשו עליי רחמים, אמרו לו, אמר להם, כי אתם נמצאים גם למעלה, גם למטה, מכסים הכל. אז יש לכם כוח. אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו. שנאמר, כי השמיים כאשן נמלחו, והארץ כבגד תבלה. אנחנו נגמרים. אתה יהודי? אתה יהודי, אתה נצחי. הלך לה חמה וללבנה. החמה זו השמש. חמה ולבנה בקשו עליי רחמים, כי השמש היא השמש של הקדוש ברוך הוא, אז היא מקורבת אליו, אז דברי איתו. אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו, שנאמר וחפרה הלבנה ובושה החמה, כלומר אנחנו נגמרים בה, אתה נצחי. אז הוא הלך לכוכבים והמזלות, אתם יודעים, כוחות אל-טבעיים, מיסטיקה, בקשו עליי רחמים, אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו, שנאמר ונמקו, כל צבא השמיים נמקו, מלשון נמק, ריקבון, חידלון, אין. אנחנו נגמרים, אתה נשאר. אמר אלעזר בן דורדאי על עצמו, אם כך אין הדבר תלוי, אלא בי. אוי, איזה משפט אדיר, אם כך אין הדבר תלוי, אלא בי. כלומר, גורלנו בידינו, כלומר, הבחירה בידך, כלומר, רק אתה יכול לעשות. אם כך, אין הדבר תלוי, אלא בי, כי עם השמיים והארץ, הערים והגבעות, החמה והלבנה, הכוכבים והמזלות, שבעה גורמים, הכי מרכזיים בעולם, מחזיקים את העולם, מסדרים את העולם, מארגנים את העולם. כולם ברואי האלוקים, לכאורה קרובים אליו יותר ממני, והם לא יכולים לתקן, רק אני יכול, וכולם אומרים לי את זה, אין הדבר תלוי, אלא בי מסה. הלך וישב בין שני הרים, שם ראשו בין ברכיו, וגאה בבכייה עד שיצאה נשמתו. שימו לב, עוד רגע נגיע לזה, שהוא בעצם ביצע את כל תהליכי התשובה, ברגע אחד התחרט על מה שהוא עשה. והתוודם בדמעות, ריבונו של עולם, אני לא בסדר, ואמר, ויותר אני מכאן ואילך, אני כן אהיה בסדר. גאה בבחייה עד שיצאה נשמתו, הכוונה היא, הצליח להגיע לתיקונו המוחלט, בפעולה אחת אגרסיבית חזקה, עד שהגיע להשלמתו, נלקח לעולם העליון. יצאה בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדאיה מזומן לחיי העולם הבא. מדהים. בחר רבי יהודה הנשיא, גדול הדור, עורך המשנה, האדם שהיו לו תורה וגדולה על שולחנו,
האדם שמעטים היו כדוגמתו מעם ישראל בהיסטוריה כולה, בכה. לא מספיק לבעלי תשובה שמקבלים אותם, אלא עוד קוראים לו רבי, יש קונה עולמו בשעה אחת. יש מי שיכול בשעה אחת לקנות את כל עולמו הרוחני במאמץ אחד, בעשייה אחת. מה שלא הבין רבי יהודה הנשיא, אני עובד שנים, והוא בהבזק עושה את זה, התשובה היא כן, בהבזק החזק הזה, העוצמתי הזה, הדרמטי הזה, הוא כאילו שינה את עצמו, הוא כאילו שינה את אישיותו, הוא כאילו החליף את ישותו, הוא כאילו לא אותו אדם. אמר, אם כך, אין הדבר תלוי, אלא בי, גאה בבחייה, יצאה נשמתו, הגיע לעולם הבא, זכה לתואר רבי. התהליך שהתרחש בו, ידידיי, היה התהליך הבא. אלעזר בן דורדיה, אומרים המפרשים, בשמו תמונה העזרה משמיים שניתנה לו. אלעזר, כל, הקדוש ברוך הוא, עזר, סייע, בן בארמית, פירושו מתוך. דורדיה בארמית, פירושו השמרים של היין. מתוך שמרי היין, דהיינו המקום הנמוך ביותר. התחתית העמוקה ביותר. איך שזה נקרא בשפת העם תחתית החבית? משם הקדוש ברוך הוא שלף אותו, הרים אותו, קרא לו רבי, שם אותו בעולם הבא. אם כך, מסקנה לכולנו. אם כך, אין הדבר ידידיי תלוי אלא בי, ורק אני יכול לעשות מה אני אמור לעשות. אני חשבתי שתהליך התשובה מורכב מ9 מילים, שנמצאות בשלשות, 3, 3, 3. השלוש הראשונות הן תהליך התשובה המופיע בספרו של רבנו יונה מגירונדי, חי לפני כ-600 או 700 שנה. הוא כתב ספר נפלא שנקרא שערי תשובה, והוא כותב שם כך. תהליך התשובה, חרטה, וידוי, קבלה. חרטה, וידוי, קבלה. חרטה, וידוי, קבלה בעברית. חרטה, אני מצטער על מה שעשיתי. וידוי, אני מתוודה בפה מלא על מה שעשיתי. אני אומר את זה כדי שאדע מה עשיתי, אדע לתקן או לחזור לזה. וקבלה, זו ההחלטה שאינני חוזר על כך לעולם. שלוש המילים הבאות, אחרי המילים האלו, הן המילים כוסו, כיסו וכעסו. כי אם אני רוצה לדעת איפה אני אמור לתקן, אז בשלושה דברים אומרת הגמרא, האדם ניכר בכוסו, בכיסו ובכעסו. מה זה כוסו? עכשיו אני עובר לשלוש האחרונות. אומר מהר"ל מפראג, שלושת המקומות שבהם האדם אמור לתקן, ובזה להשלים את עצמו. המקום הראשון זה בין האדם לעצמו. המקום השני זה בין האדם לחברו. המקום השלישי זה בין האדם לבוראו, ואלו הם שלושת המקומות. מצוין. עכשיו אני מבין. כוסו, כיסו וכעסו קשורים לבין האדם לעצמו, בין האדם לחברו ובין האדם לבוראו. איפה אני מחבר את כוסו, כיסו וכעסו לבין האדם לעצמו, לחברו ולבוראו? ואיך על ידי זה אני מגיע למצב של חרטה, וידוי וקבלה, שזהו התיקון המושלם שלכולם. בואו נעבור על 9 המילים, בואו נבין אותן, בואו באמת נתקן, בואו שכל אחד מאיתנו יעלה את עצמו בדרגה אחת למעלה לפחות, גם בתחום שבין האדם לעצמו, גם בתחום שבין האדם לחברו, גם בתחום שבין האדם לבוראו, גם בכוסו, גם בכיסו, גם בכעסו, גם על ידי חרטה על העבר, גם על ידי וידוי בהווה, גם על ידי קבלה, הבטחה, התחייבות אישית לעתיד, שאינני חוזר על הדבר הלא מתוקן והלא חיובי הזה. מה הן 9 המילים הללו? ידידיי היקרים, חרטה משמעותה, אני מצטער על מה שעשיתי. זה היה התהליך שאותו עבר אלעזר בן דורדיה. הוא הבין, טעיתי. הוא הבין, אם הגעתי למצב שבו אומרים לי, אין הדבר תלוי, אומרים לי, אלעזר בן דורדיה, לא מקבלים אותו לתשובה. הכוונה היא שהגעתי לשפל המדרגה, יותר נמוך אי אפשר לרדת. מכאן אני חייב רק לעלות ולעלות ולעלות. בסדר? אז אני רוצה לעלות. עכשיו אני צריך לזהות. אני מזהה את מצבי. אני מבקש עזרה. מכל מיני גורמים גדולים, חזקים ואדירים, הם לא יכולים לעזור לי. אני מבין שאין הדבר תלוי, אלא בי, אני בוכה, אני מתחרט, אני מצטער, מקבלים אותי. מה הדרך שאיתה באמת אני אוכל להצהיר, בהצהרה הברורה והבהירה ביותר, שאני מתחרט? להתוודות, לומר בפה מלא, כי אם אמרתי בפה מלא, אז זה אומר שאני מודע לבעיה. אם לא אמרתי בפה מלא, לא אמרתי בפה מלא, אולי אינני מודע.
אולי אני קצת מזייף, אולי אני קצת משבש, אולי אני חוזר, אבל לא כעוצמת החטא, איך אמרנו בהרצאה הקודמת, או בחלק הקודם, אמרנו שהאדם חוטא בעוצמה ומתקן בעדינות. החטא הוא גדול, התיקון הוא קטן, אני מתוודה, אני מזהה את החטא, אני למד מכך עד כמה צריך לתקן. אחרת אני טועה. איך סיפרו על אותו אדם שהיה לו אוטו למחירה, והוא כתב מודעה למחירה מכונית. ישנה, ארוסה, מכל הכיוונים. בא חבר שלו, אומר לו, מוישה, מחרת? אומר לו, לא, תראה לי את המודעה, הוא אומר לו. אז הוא מסתכל, למחירה מכונית ישנה, ארוסה מכל הכיוונים. אז הוא צוחק. אומר לו, ככה, ידידי, לא מוכרים אוטו. תן לי דף, בבקשה, דף ועת, אני אנסח לך מודעה. אז הוא נתן לו דף ועת. אז החבר הנחמד כתב כך, למחירה מכונית כחדשה מרופא נכה. למי שמבין, זאת מכונית החלומות. אחרי חודש הוא בא אליו. אמר לו, בטח התנפלו על האוטו. אמר לו, ודאי התנפלו. בטח כולם רצו לקנות אותו. אמר לו, ודאי רצו. בטח מכרת אותו במחיר גבוה. אמר לו, לא גבוה ולא נמוך, לא מכרתי. אמר לו, למה? אמר לו, עשיתי חשבון, כזאת מכונית מצוינת יש לי? אני אמכור אותה? החלטתי להשאיר אותה לעצמי. עונה עצמית. האדם מרמה את עצמו. איך אמרו פעם את המשל על אותו כפרי שנסע עם עגלה וסוסים, מאחור היו ערימות אדירות של תבואה, ופתאום ראה אותו צועני, הוא ראה מולו כפרי תמים, הוא אמר, אני אסדר אותו. הייתה לו משקפת, שעולה 20 שקל, לא זה, זה לא עלה כלום, מה שנקרא על נטילת ידיים. הוא גנב אותה מאיזה מקום. אז הוא בא לו אותו כפרי תמים, ואומר לו, אתה אולי מעוניין במכשיר פלאים? אמר לו, רגע, רגע, כמה עולה? אמר לו, 5,000 שקל, אבל מאוד משתלם. אמר לו, מה המיוחד בו? אמר לו, המיוחד בו, שאם אתה מגיע לדוגמה למחסן שלך, אתה אמור לרדת מהעגלה, להתחיל לפרוק את התבועה, להכניס אותה, לסדר אותה. עזוב, הרבה יותר קל. אתה מרים את המכשיר, אתה מסתכל איתו לכיוון הפתח, הפתח נהיה גדול, ואז כשהפתח נהיה גדול, אתה יכול להיכנס עם העגלה, הסוס והתבועה, ביחד. בפנים יש לך המון מקום, כי הפתח, כי המקום נהיה גדול, ואתה פורק את התבועה בנחת, ברחבות הדעת. אין לך לחץ, אין לך צפיפות. אמר לו, אוי, זה נהדר. נתן לו 5,000 שקל. לוקח הכפרי את העגלה והסוס, דוהר לכיוון המחסן, מגיע כל כולו מרוגש, מסתכל עם המשקפת לכיוון הפתח, ומחכה שהפתח יהיה גדול. הוא רואה את הפתח גדול, לא יאומן, המכשיר עובד, דוהר, דופק בסוסים, הם נכנסים פנימה במהירות, הסוס הראשון נכנס ובום, כל הסחורה נופלת, העגלה כמעט מתפרקת. והוא מבין שהצועני רימה אותו, כלומר הפתח לא נהיה גדול, הוא לוקח את הסוס, פורק אותו מהעגלה, דוהר עליו, מתחיל לטוס לכיוונו של הצועני, תופס אותו, מטלטל אותו, אומר לו, תגיד לי חתיכת שקרן רמאי נוכל, איך סידרת אותי? אתה התחייבת. אתה הבטחת לי, שאני רק מסתכל במכשיר, והפתח נהיה גדול, איך עשית את זה? איך רימית אותי? אמר לו הצועני, ידידי הכפרי, אני לא שיקרתי אותך. נכון, הפתח נהיה גדול? אמר לו, כן, אבל העגלה לא נכנסה. אמר לו, נו, שתהיה בריא, זה ברור למה. העגלה לא נכנסה, כי ברגע שאתה, ידידי היקר, מסתכל על הפתח, הוא נהיה גדול. אם תסתכל על העגלה, תסתובב אחרי אחור, תסתכל על העגלה, גם היא נהיית גדולה, אז איך תיכנס? זה גדול לגדול. אמר לו, אז מה אני עושה? אמר לו, תראה, כשאתה תגיע לפתח עם העגלה, תיקח את המכשיר הפלאים, תסתכל על העגלה והסוסים, ואז תראה שהם נהיים נורא נורא קטנים, ואז תוכל להיכנס. אמר לו, אוי, זה נפלא. לקח הכפרי את העגלה והסוסים, דר לכיוון הפתח, הסתכל על העגלה והסוסים לאחור, ראה שהם נהיו קטנים ובא להיכנס. הכל התפרק לו. הוא חזר לכפרי, על הצועני, אמר לו, עוד פעם שיקרת אותי. אתה אמרת שאני אסתכל לפתח ועל העגלה והיא תהיה קטנה. הסתכלתי לעגלה והיא באמת נהייתה קטנה, אבל להיכנס לא הצלחתי. אמר לו הצועני, שתהיה בריא, אבל אם הסתכלת על העגלה היא נהייתה קטנה, אז גם הפתח נהיה קטן. אמר לו, אז מה אני עושה? אמר לו, זה מאוד פשוט. אתה עכשיו נוסע עם העגלה והסוסים. אתה מסתכל לפתח, הפתח נהיה גדול. אתה מסתכל לעגלה והסוסים, הם נהיים קטנים. ואז עם העגלה והסוסים קטנים, והפתח גדול, אתה בקלות יכול להיכנס פנימה. אתם מבינים, ידידיי, איפה הטעות? אני מסתכל על המצוות שלי ואומר, וואו, איזה צדיק אני. אני מסתכל על העבירות שלי
ואני אומר, וואו, איזה קטנות הן. אם המצוות גדולות, אם העבירות קטנות, אז אני במצב מצוין, אבל אולי אני מרמה את עצמי. איך אמר מי שאמר? כי זוכר כל הנשכחות אתה. הוא אמר כך, אם האדם זוכר יותר מדי את המצוות שלו ואומר, וואו, איזה צדיק אני, אז הקדוש ברוך הוא שוכח, אז הקדוש ברוך הוא, סליחה, זוכר גם את העבירות שלו, את הנשכחות. אבל אם האדם שוכח את המצוות שלו וזוכר את העבירות שלו ויודע מה הוא צריך לתקן, אז הקדוש ברוך הוא זוכר את המצוות שלו. הקדוש ברוך הוא זוכר את מה שאתה שוכח. תשכח את העבירות, הקדוש ברוך הוא יזכור אותן. תשכח את המצוות ותנסה לתקן את העבירות, הקדוש ברוך הוא יזכור את המצוות ויגזור את דינך לטובה. אז מה היה לי? חרטה היה לי, נפלא. וידוי גם היה לי, לא לטעות, לא לרמות, בלי הונאה עצמית. התחנה השלישית תהיה תחנת הקבלה. מה זו קבלה? מקובל ביהדות שהאדם מחליט החלטה. הוא אומר, אני מכאן ואילך, איך זה נקרא בשפתה? מהיום דיאטה, מהיום בלי סיגריות, מהיום, אבל אחרי זה נופלים. מהיום אני קם לתפילה בזמן, מהיום אני לא מדבר לשון הרע, מהיום אני מכוון בכל ברכה, מהיום אני מברך אשר יצר בעמידה מתוך הכתב, מהיום ברכת המזון מילה במילה מתוך הסידור. אתם יודעים מה הקבלה הזו עושה? אתם זוכרים שאם האדם חלילה חולה, משנים, חולה מאוד, משנים את שמו? זה לא באמת שינוי השם, זו רק הוספת שם. עד היום קראו לו משה בן חנה, מהיום יקראו לו משה דוד, משה, סליחה, רפאל בן חנה. למה? שתי סיבות. סיבה ראשונה, אני רוצה שתהיה פה סגולה של רפואה, אז אני קורא לו רפאל. ורפאל זאת סגולה לרפואה. מצוין. אבל יש פה עוד דבר. הדבר השני, זה לא רק שאני קורא לו רפאל ורפאל זו סגולה לרפואה, אני כאילו פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו כך, ריבונו של עולם, אתה רוצה לקחת את משה בן חנה, אתה יכול? אבל זה לא משה בן חנה, זה משה רפאל בן חנה, זה אדם אחר לגמרי, כי השם, ונדבר על זה בלי נדר בעתיד, קצת מלמד על מהות פנימית. אז אם עד היום קראו לו משה בן חנה, והיום זה משה רפאל בן חנה, זה לא אותו אדם. רצית לקחת את משה בן חנה, תיקח אותו. משה רפאל בן חנה, תשאיר אותו. קבלה זה אותו עיקרון. ריבונו של עולם, אני מקבל על עצמי קבלה, החלטה אחת נחרצת, שמהיום אני מכוון בכל ברכת שהכל, בכוונה גדולה, זה לא מורכב, זה לא קשה. אני מחלק את הברכה לשלושה חלקים. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, אני מקבל דרך זה כוח, אני מתחבר להקדוש ברוך הוא, אני מכוון ואני מתעלה. אבל עיקר העיקרים, אני כאילו הופך להיות אדם אחר. אני כאילו מתרומם דרגה אחת למעלה. אני כאילו מתנתק מאותו אדם ההוא שהיה, כי ההוא לא כיוון בברכת שהכל, ואני מתחבר אליי, האדם החדש, שכן מכוון בברכת שהכל. וכאילו אני פונה אל הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, זכה אותי לטובה, מכיוון שאני כביכול אדם חדש. כמו החולה שמקבל שם חדש, כך אני שמקבל קבלה חדשה, והופך להיות איש חדש. נפלא. חרטה על העבר, קבלה, וידוי ברווה, קבלה לעתיד, ואני אדם אחר, אבל באיזה תחום? והנה באות שלוש המילים הבאות, שמדברות על כוסו, כיסו וכעסו. כוסו, כיסו וכעסו, פירושו של דבר כך. ידידיי, הגמרא אומרת, בשלושה דברים האדם ניכר. אתה רוצה לזהות מי הוא האדם? בבקשה. האדם ניכר בכוסו, האדם ניכר בכיסו, האדם ניכר בכעסו, כוסו. כוסו, פירושו שתייה. אני לוקח כוס יין, אתם רואים אותי בצורה אחת? אני אשתה את כוס היין כולה וחלילה אשתקר. נכנס יין, יצא סוד. יין בגמטריה, סוד. אם נכנס יין, יצא סוד. פירושו, נכנס יין, עכשיו כל הסודות שלי יוצאים החוצה. אם בפנימיותי אני אדם מאוד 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 אגון, אז ההגינות יוצאת החוצה. אם בפנימיותי אני אדם מאוד מאוד לא ראוי, אז חוסר ההגינות יוצא החוצה. אני ראיתי בעיניי בחור צעיר שהשתקר לפני 25 שנה, כשהייתי צעיר, אולי 30 שנה. אני ראיתי בחור שמשתקר וכפשוטו מקי, סליחה מכבודכם, כהגדרת המושג מתגולל בקיאו. נזרק על הרצפה, מתלכלך, כולו מתונף, כולו מזוהם.
אמרתי, הנה, האדם גם דיבר דברים לא יפים. הנה, האדם ניכר בכוסו. אני ראיתי בישיבה שבה אני למדתי איזה בחור צדיק אמיתי. הוא ניגש לאחד הרבנים, אומר לו, הרב, אני אוהב אותך כי אתה מביא אותי לעולם הבא. אני יכול מרוב האהבה, זה היה בפורים, רבותיי. בישיבות בודדים משתכרים בפורים, אז הוא ניגש אליו, הרב, אני אוהב אותך, אני יכול להרים אותך באוויר מרוב האהבה. תלמיד אחר קצת חזק, רצה להרגיע את האווירה, ניגש לבחור ההוא, אמר לו, אני רואה שאתה מאוד אוהב את הרב. בגלל שהוא הביא אותך לעולם הבא, אל תנסה להרים אותו, כי אם תרים אותו, אני שולח אותך עכשיו לעולם הבא. הוא מאוד נרגע. כלומר, תן לו איזו אמירה חריפה, והוא מתפקח מיינו, נכנס יין, יצא סוד. כוסו, זה בין האדם לעצמו, בוא נראה מי אתה. בוא נראה מי אתה. כלומר, בוא נראה מה הפנימיות שלך. האדם חייב לשבת עם עצמו ולזהות את עצמו, ולגלות מי הוא ומה הוא, ולדעת מה המקומות שבהם הוא אמור לתקן. כלומר, קודם כל להכיר את עצמו. אמר רבי ישראל מסלנד, יש אחד שאיתו האדם חי 70 שנה והוא לא מכיר אותו, זה הוא בעצמו. התחנה הראשונה זה בין האדם לעצמו, לראות איך הוא מתחבר להקדוש ברוך הוא, בלי קשר לשום דבר. לראות איך הוא מתקן את עצמו, בלי קשר לשום דבר, זו התחנה הראשונה. זוכרים מה אמרנו? חרטה וידוי קבלה, אלו שלוש המילים הראשונות? כוסו, כיסו, כעסו, אלו שלוש המילים השניות? אבל בין האדם לעצמו, חברו ובוראו, אלו שלוש המילים האחרונות. עכשיו בואו נייצר אנלוגיה, חיבור. שימו לב לקורלציה. אני מחבר בין החלק הראשון, כוסו, זה בין האדם לעצמו. זה מה שאמרנו מהר"ל מפראג. מה זה כיסו? כיסו זה בין האדם לחברו. האדם יכול להיות נפלא מאוד. איך אמר לי פעם מישהו? כל זמן שאתה לא מכניס ידיים לכיסים שלי. ההגדרה החריפה שלו, הוא אמר את זה בצחוק, הייתה כל זמן שלא דיברת איתי על כסף. דבר איתי על כסף, יכול להיות שאני אדם אחר לגמרי, כי פה אני צריך להעניק לאחרים. זה אמר מהר"ל מפראג בין האדם לחברו. בוא נראה איך אתה מתנהג כשאתה אמור להוציא ממון מכיסך ולתת לאחרים. רבותיי, ידידיי, יקיריי, התחנה האחרונה זו התחנה של כעסו. אנחנו נדבר בלי נדר בהרחבה על כעס. סדרה שלמה. אני רוצה לומר לכם, היסוד של כעס הוא גאווה. אני כועס כי למה לא עשית מה שאמרתי? למה אני אמור לעשות מה שאמרת? כי אני אמרתי, גאווה. היסוד של גאווה זו כפירה. צריך לעשות מה שאני אמרתי? מה, אתה מנהל את העולם? לא אלוקים מנהל את העולם? אתה מנהל את העולם? גאווה, כפירה. אז כעס שווה גאווה שווה כפירה. בין האדם לבוראו, כי כעסו מגלה עד כמה הוא מצליח להתמתן ולזכור שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם ולא הוא בעצמו. עכשיו התמונה כולה ברורה. לימד אותנו אלעזר בן דורדאיה, רבי אלעזר בן דורדאיה, אין הדבר תלוי אלא בי. מה אני אמור לתקן כשאני יודע שאין הדבר תלוי אלא בי? 9 מילים. השלוש הראשונות, להתחרט, להתוודות, לקבל, להבטיח. השלוש השניות, זה לזכור, לזכור, לזכור. שהמקומות שבהם אני אמור לתקן זה כוסו, כיסו וכעסו. והשלוש מילים האחרונות זה בין האדם לעצמו, לחברו ולבוראו. 9 האלה הם התיקון האמיתי. אז יש קונה עולמו בשעה אחת. החלטה אחת נחרצת ואני עושה מהפך ואני רוצה לחתום את התמונה הזו אולי בסיפור הקצת ידוע. וזה היה ידידיי בארצות הברית. היה בחור שהתחיל לחזור בתשובה. אביו היה מתאגרף. הוא כל היום סיפר לאבא מה זו גמרה. האבא לא רצה לשמוע, אבל יום אחד האבא חטף אגרוף במפתח הלב, והרופא אמר לו, מהיום אתה יותר לא מתאגרף. האב בא לבן, בני אני רוצה ללמוד גמרא. הבן הלך לשאול את הרב משה פיינשטיין, גדול הדור. כבוד הרב רוצה גמרא והוא לא יודע אפילו מודה אני. אמר לו הרב, האור שבתורה יחזירו למוטב, כי המאור שבתורה מאיר לבבות רדומים. אז הוא התחיל ללמוד עם אבא שלו גמרא, הם למדו שנה שלמה והאבא לא יודע כלום. אז שנה שלמה הם למדו דף אחד בגמרא. עברה שנה באה אב לבנו, אומר לו, בני היקר, אני רוצה לעשות סיום, כי אמרת לי שעושים סיום כשגומרים ללמוד. אמר לו, אבא, על מסכת, על 50, על 100 דף, לא על דף. אמר לו, אני רוצה סיום, שאל את הרב. אמר לו, הרב, תעשה סיום ועשו סיום. והרב עמד בסיום ואמר, רבותיי, יש קונה עולמו בשעה אחת, יש קונה עולמו בדף אחד, ידידנו בעל השמחה, קנה את עולמו בדף אחד. אותו אדם הלך לישון בבוקר, הוא לא קם. הוא נפטר באותו לילה, עמד הרב בלווייתו ואמר, אתמול אמרתי וגם היום אני אומר, יש קונה עולמו בשעה אחת, האדם הזה קנה את עולמו בדף אחד, בהחלטה אחת נחרצת. ידידיי, אל תשכחו. אל תשכחו חרטה וידוי קבלה.
אל תשכחו כוסו כיסו וכעסו. אל תשכחו בין האדם לעצמו, לחברו, לבוראו. 9 מילים שכותרתן, אין הדבר תלוי אלא בי, ובכך נזכה לשנה טובה.